שלום, והיום בפודקאסט על המשמעות יש לנו את הכבוד לארח בפעם השנייה את פרופסור רות וייס. שלום. שלום רב. בפעם שעברה דיברנו ככה על אנטישמיות ועל הגורמים הפוליטיים להופעה של האנטישמיות, גם אז במאה ה-19 וגם במאה ה-20 ובמאה ה-21, כסוג של משהו שיש לו מטרה פוליטית, ובגלל שיש לו מטרה פוליטית, אז בעצם אפשר להגיד, הוא לא סתם שנאה, אלא הוא משהו שיש לו סיבה או אינטרס מאחוריו. בדיוק. את יכולה אולי להגיד איך האנטישמיות משרתת את העולם הערבי היום, שבעצם האנטישמיות אצלו היא חריפה במיוחד? אני לא מכירה את העולם הערבי, חוץ ממה שאני קוראת בעיתון ורואה בטלוויזיה, ככה שזה לא, אני לא היסטוריון של המצב, אבל נדמה לי שזה ברור מאוד, דברים משתנים שמה, באופן לא רגיל, ככה שהסעודים למשל, רוצים לשנות את ערך החיים שלהם, וזה שונה את כל המצב. אני תמיד אמרתי מההתחלה שהבעיה שלנו, היהודים, המיעוט הזה, שהחיים הפוליטיים שלנו הם לא תלויים בנו, וזה מה שקשה מאוד לא רק להבין, אבל לקבל, מפני שבאופן פסיכולוגי זה קשה מאוד. אני יהודייה, אני יודעת מה אני רוצה, ואני חושבת שכל היהודים פחות או יותר כמוני, אנחנו יכולים לחיות בין העמים, אנחנו יכולים לחיות בכל מקום, גם בארץ יותר טוב, אבל כמו שאתה רואה, גם בארצות הברית, ואם נותנים לנו בצרפת ובסין, בכל מקום, כן? אנחנו ככה, הסתגלות, זה, כן, אז זה קל לנו. בשביל עמים אחרים זה לא ככה. הם לא חושבים על עצמם כמיעוט, ובפרט לא העם הערבי, כן? האסלאם לא רואה את עצמה כמיעוט, כן? אז בהתחלה, זאת אומרת, לא בהתחלה ממש, אבל נגיד ב-47, הם לא רצו לקבל את הרעיון של יהודים באזרח. ולא רק זה, אבל שכאשר התחילו לדבר על ארץ ישראל, במקום לומר לאוכלוסייה שלהם, אנחנו אוהבים אתכם בקרבנו, אנחנו מקבלים אתכם. כלומר, להגיד לפלסטינים שאנחנו בעצם מקבלים אתכם כפליטים, בואו תשתלבו בתוך ירדן, בתוך סוריה. כן, אבל נדבר גם על אלה היהודים שגרו בארצות ערביות, מההתחלה, שם באמת... לפני הופעת האסלאם. כן, בוודאי. אז אנחנו ראינו משהו ב-47, ואני חושבת שזה היה אסון ממש לעם הערבי בכלל, הפן-ערביזם הזה, מפני שהם האנגלים, הצרפתים, כל אלה היו עליהם כאילו, זה הפסיק, והם היו חופשיים לעשות את הכל, לבנות את כל הארצות שבנו, לסדר את החיים כמו שהם רוצים. במקום זה, הם, ראשי העמים האלה, בחרו להתאחד, כמו שאמרתי לך כבר, להתאחד על עניין אחד. נהיה ביחד נגד ישראל, נגד היהודים באזרח שלנו. וזה היה באמת אסון בשבילנו, חשבנו, מפני שאתה רואה התוצאות של הדבר הזה, זה כבר 75, 80, כמה שנים זה יהיה, והם כולם לא קיבלו את הרעיון שיש יהודים באזור, הם עם קטן, הם גרים שם, טוב, שניתן להם. אז התפקיד של האנטישמיות, אם נקרא את זה בשם זה, התפקיד של
יהדות או שאנטי יהודים, זה תפקיד פוליטי בשבילם, והתפקיד הראשי זה להתאחד נגד מישהו אחר. אם אני יכולה להגיד לך, פה נעשה משהו ביחד. נבנה בית, משהו קשה מאוד לבנות בית, אנחנו נצטרך להתחיל, אבל אם נגיד, אתה יודע מה, נלך ונעשה משהו נגד הדבר הזה, וואו, פתאום, אני ואתה ביחד, יש לנו תפקיד פשוט מאוד, להרס, כן, וצריכים לראות את זה כחלק האופי הפוליטי של הרבה אנשים ושל הרבה עמים. אז בעצם אפשר לראות שיש אולי איזושהי קורלציה בין מדינות ערביות מצליחות לבין אנטישמיות. כי אם אתה מצליח, כמו האמירתים ובחריין ועוד מדינות שאיתנו בקשרים טובים, אז אין לך סיבה להיות אנטישמי, אין לך סיבה בעצם למצוא את הכישלונות שלך בגלל היהודים, או בגלל שבמרחק של 1,000 קילומטר ממך יש מדינת ישראל. אבל אם את מדינה כושלת, אז אתה תהיה אנטישמי כדי להסיט את התמונה למקום אחר ושלא יסתכלו עליך? כן. אז זהו, אז אתה מצאת עכשיו את הפתרון, או זה החוק, נגיד, החוק של האנטישמיות, שמי שמשתמש באנטישמיות, חושב שזה דבר מוצלח מאוד, מפני שזה עוזר לו ברגע הוא, כן? אבל כל פעם שעושים את זה, זה לקחת את הבעיה האמיתית, למשל, יש בעיות, כן? ובמקום לומר, בוא, נעשה משהו עצמנו, נעשה משהו לסדר את הדבר, אני אומרת, זה הם אשמים, ואם אנחנו נהרוג אותם, או if we exile them, זה יהיה סוף הבעיה. כאשר עם אומר את זה, אתה רואה, הם מפסידים. אז מה שאתה אמרת, זה החוק של האנטישמיות. כל אלה שמשתמשים בו, נכשלים בסוף. ודבר שני שאת אומרת, זה בעצם שאנחנו נפגעים מהאנטישמיות, ולכן אנחנו מרבים לעסוק בה. הנה, שיחה כזאת, כמו שאנחנו עושים עכשיו. אין הרבה שיחות כאלה בקרב, אני חושב, ערבים, או בקרב, לא יודע, אנשים אחרים שהם אנטישמים. ואפשר להגיד גם שאנחנו מתעסקים בגלל שאנחנו נפגעים, אז יש לנו אינטרס להתעסק, והם לא מתעסקים בגלל שהם מרוויחים. חושבים שהם מרווחים. כן, אבל את אומרת שלטווח הארוך, האנטישמיות פוגעת בהם אולי אפילו יותר מאשר בנו, כי אנחנו כבר עם פזם, עם ותק של 2000 שנה בהתמודדות עם אנטישמיות. אמנם בשואה, אני ואת איבדנו את כל המשפחה שלנו, חוץ מהמשפחה הגרעינית שלך, ובאמת אנחנו גם מפסידים, אבל המפסידים העיקריים אולי זה אותן חברות שנשארות מאחור, ולא מתקדמות, בגלל שהן פשוט כן, אבל אתה רואה כמה מסובך זה הדבר הזה, מפני שבדרך כלל, אם יש בן אדם חולה, והוא רוצה שיהיה בריא, אז הוא מתעסק בו ורוצה למצוא איך להיות בריא, אבל אם הוא לא רואה שזאת המחלאה שלו, והוא חושב שזאת המחלאה של היהודים, אז זה משהו, יש בזה איזו בעיה עיקרית, כן? ותשמע, האנטישמיות זאת לא בעיה של היהודים בכלל. אנחנו לא צריכים להיות כאן ולהתעסק בדבר הזה. אני לא אנטישמית, אני לא סובלת מזה, אני לא יכולה לעשות כלום. זאת לא הבעיה שלי. טוב, אני מנסה להבין את הדבר, מפני שזה חשוב לי לדעת מה קורה לי. אבל אתה מבין מה שאני אומרת? יהודים לא יכולים להבין, והעולם לא יכול להבין, שאנטישמיות
זאת לא בעיה יהודית, והיהודים לא יכולים לעזור בעניין. זאת לא הבעיה שלהם, זה כאילו, זה בא עליהם, הם יכולים לעשות שזה יהיה טוב ורע, זאת אומרת לעזור או לעצור, אבל בעצם זאת לא הבעיה שלנו. אז כמה זה מוזר, שמשהו שזה לא הבעיה שלי, אני צריכה לחשוב על זה יומם ולילה. כן, אבל יש כנראה סיבה למה אנחנו מתעסקים באנטישמיות ולא משאירים את הנושא הזה כנון אישיו. כי בעצם זה נותן לנו תחושת שליטה. אם אני יכול להפחית את האנטישמיות כיהודי, אז אני יכול אולי לעבור מלהיות סוציאליסט להיות קפיטליסט, כי מאשימים אותי שאם אני סוציאליסט אני הורס את החברה ואני נגד ליברליזם, ואם אני קפיטליסט אני יכול בעצם כמו אבא שלך, שתמיד לא היה אף שביתות במפעלים שלו, להיות מנץ', להיות יהודי שהוא לא רק בעל מפעל עשיר או מצליח, אלא גם כזה שדואג לפועלים שלו, ואז לא ישנאו אותי. אבל את אומרת שזה לא פתרון. זה כן, אז אתה מבין אותי לגמרי, ואני חושבת שאתה תופס את הדבר כמו שזה באמת. כן, אבל מבחינת פסיכולוגית, זה קשה מאוד, מפני שאני רוצה להיות, אני רוצה להשפיע על המצב שלי. אז אם להיות עם שליטה בעצם, כן, על החיים שלי. זהו, על החיים שלי. אז אם אני יכולה לומר, למשל, כמו בארץ, ניקח דוגמה שכל אחד יכול להכיר, אם אני אומרת, היי, נחזיר להם את השטחים ויהיה לנו שלום. וואו, איזה דבר יפה. פתרון. וואו, למה לא נעשה את זה? אתה רוצה שלום, אני רוצה שלום, אז אין לנו בעיה בכלל. אנחנו נחזיר להם את שומרון ומה שהם רוצים, נשחח קצת על זה, אבל נעשה מה שהם רוצים, יהיה לנו שלום. טוב, אתה רואה כמה זה יפה לי, הרעיון הזה, השליטה הזאת, ויש לי רק בעיה אחת, אני מוכרחה לשכנע את כל הישראלים האחרים שהם יחשבו כמוני. אז איזה יופי, אז אין לי כבר שונא מבחוץ, לא השונא של הערבים, השונא שלי עכשיו זה היהודי שלא מבין מה שאני מבינה. אנחנו רק צריכים להחזיר להם את השטחים. כמה זה פשוט. הוא לא רואה את זה. הוא לא רואה את זה. מה יש איתו? למה הוא לא יכול להבין מה שאני מבינה? אתה מבין? אז יש מהפך כאן של הבעיה העיקרית, בכדי שאני מקבלת את הרעיון על עצמי. זאת אומרת שבעצם יהודים שהם של שלום עכשיו, כאלה שמאמינים בשטחים תמורת שלום, החליפו בעצם בין האויב האמיתי כן. לבין בני העם שלהם. כן. וזה קצת מצמרר, אני חייב לומר את זה. כאילו, זו אמירה שהיא קשה לומר, כי... זה קורה... לא, אני אומר, לי קשה לומר. אני עכשיו עם צמרמורת, כי אני מנסה רגע לשקף מה שאמרת, בגלל שאני מכיר ממקומות קודמים, שמה שאת אומרת זה שבעצם אותם יהודי שלום עכשיו, הפכו את הערבים לפרטנר, ואת בני עמם שפוחדים שהחזרת השטחים תגרום להתרסקותה האסטרטגית של מדינת ישראל, להיות האויבים שלהם. זאת אומרת, האויב הקודם, האויב הקלאסי, הוא מי שרוצה להרוג אותך, כלומר, הערבי. והאויב המלאכותי, אפשר להגיד, הוא הימין, כי הוא לא מסכים לדעות הפוליטיות שלי, בתור יהודי פרוגרסיבי שדוגל בשלום. נכון מאוד, ואתה אומר שזה קשה, אבל אתה חושב שזה דבר חדש. אני מוכרחה לספר לך אחד מהסיפורים האהובים ביותר שלי, שכאשר אני מורה ואני מלמדת, אז אני לעתים קרובות, אני מנסה לספר את הסיפור של י' למד פרץ, סיפור שהוא כתב ב-1900,
1894, אני חושבת, בשם שבס גוי. אתה מכיר את הסיפור? לצערי, חוץ מהמלצת הקריאה הקודמת שנתת כשנפגשנו לפני שנתיים, סוסתי של מנדלי, אני לא מכיר שום ספרות יידיש. ואני מאמין שהמאזינים שלי יודעים עוד פחות. אז זה סיפור חשוב מאוד. ויש אנשים שאומרים, פרץ, כן, הם לא אוהבים את הסיפור מפני שבעצם זה סיפור מבחינת אסתטית, זה לא הסיפור הטוב ביותר שלו, נגיד מההתחלה. זה סיפור דידקטי מאוד, אבל הוא היה מחנך, הוא חשב על עצמו כמו הרצל חשב על עצמו, כבאמת מנהיג עם, והוא כתב סיפורים כאלו להיות מנהיג עם. אז אנסה לספר את הסיפור. טוב, אז הרבי מיכלם יושב יום אחד, הוא שמח בחלקו, איש נהדר, והוא יושב ככה ולומד. פתאום בא יהודי מהקהילה שלו, כן, מהעיר, ודם בפה, ומשהו קרה לו, והוא אומר, רבי, אז הרב לא יודע מה קרה לך, ינקלה. אז הוא אומר, אני לא יודע, שבס גוי, ככה הלכתי ברחוב, לא עשיתי כלום, והשבס גוי היה שם, והוא זרק אגוזים לפה, והוא כאילו נותן לי לפתוח את הפה, והוא ייתן לי אחד מהאגוזים. פתחתי את הפה ובום! כן. הוא נתן לי אגרוף. נתן לי אגרוף, זהו. אז הרב אומר לו, זה לא יכול להיות. תן לי לראות. אז הוא הולך והוא רואה בפה שלו, והוא הסתכל בפה והוא אומר, וואו, איזה שיניים יש לך, ינקלה? איך בא ליהודי שיניים של גוי? איך זה שיש לך שיניים כל כך? אז זאת הוא הפתרון. השבס גוי ראה בפה שלך את השיניים שלו, ולכן הוא נתן לך את הגז. אז בפעם הבאה, ינקלה, תלך ברחוב, ותלך בשקט, ואל תפתח פה. אוקיי. הולך כמה זמן, ופתאום עוד פעם, ינקלה בא, ומתחיל לבכות מה קרה הפעם. אני הלכתי ברחוב, לא עשיתי כלום, לא פתחתי פה, אבל רק היה לי קצת לחם, הבאתי למשפחה. ובא השבס גוי, לקח את הלחם, ונתן לי עוד פעם. טוב, אתה רואה, הרבי אומר, ינקלה, לחם, זה הצרה של כל העולם, שהולכים ללחם על לחם. בפעם הבאה, כאשר יש לך לחם, תשים את זה תחת המעיל, שאף אחד לא רואה. אתה רואה איפה שהולך, כן? טוב, נמשיך, אז תקרא את הסוף. יש עוד קטעים, 4 קטעים כאלו. בפעם הרביעי, הרבי רואה שהוא לא יכול לעשות כלום, אז יש לו אספה מכל העיר, אז כולם צריכים לדעת מה לעשות עם ינקלה, מה לעשות עם השבס גוי הזה. אתה יודע מה זה שבס גוי? כן. כן, מפני שהקהילה משלמת לו לעשות את העבודה שלה, כן? אבל זה התפקיד של השבס גוי בעיר. אז מה הם מחליטים? סוף הדבר, צריכים לשלוח את ינקלה מהעיר, ולתת לשבס גוי עוד משכורת. אתה יודע איך פרץ מסיים את הסיפור? מה המוסר השכל שלו? של הסיפור? הוא אומר, אתם צחקים, כן? אבל יש חלק מהשבס גוי בכל אחד שלנו. There's a part of the Shabbos Goy in each of us. You're laughing, but there's part of the Shabbos Goy in each of us. Ihr lacht, aber jeder einer hat ein Chelik von dem Shabbos Goy in sich.
אתם מבינים את זה? זה ביטוי יידיש ידוע? או שזה משהו שהוא המציא, פרץ? לא, הוא בנה את הסיפור, והוא בנה את זה על כל דברים יהודי, שאנחנו יודעים להם. כל אחד אוהב את הרבי הזה, שמח בחלקו, לא רוצה כלום, רק רוצה את השלום, שלום בית, האיש שמח בחלקו, מה להגיד לך? זה היה התיאור של הבן אדם הטוב, כן? אז פרץ לוקח את הטיפוס הזה, והוא רוצה להראות לנו מה קורה כאשר האיש שצריך להיות מי שעובד בשבילנו, שאנחנו משלמים לו, אבל הוא יכול להיות, הוא רואה את החולשה שלנו, הוא רואה, הוא אחד, אנחנו עם שלם, קהילה שלמה, אבל הוא רואה את החולשה שלנו, והוא בא פעם אחר פעם, והוא יודע שאנחנו נגיד, אז אל תעשה את זה, ואל תלך שמה. ואל תראה את הפה, ואל תיקח את אתה מבין. כן. אז פרץ ראה את זה כבר לפני כל כך הרבה שנים. אני לא רואה משהו חדש. כן, וזה גם הפתיחה של הספר שלך, פרדוקס הפוליטיקה היהודית. בעצם את כותבת שמה שהקנה לך את היכולת אולי לראות תופעות מודרניות, זה פשוט ההיכרות שלך עם המאה ה-19 ועם תרבות היידיש, ושזה בעצם תרבות ההיסטוריה של הטעויות היהודיות, איזה טעויות אנחנו עושים. אפשר להגיד אולי שהשבס גוי, בשפה כלכלית, מזהה פה איזה ארביטראז'. זאת אומרת, איזה דלטה בין כמה הוא יכול לפגוע בכלל הקהילה, וכמה זה עולה לו. או איזה מעשה קטן הוא צריך לעשות בשביל באמת לפגוע בכלל הקהילה היהודית, ובגלל שאנחנו לא מגיבים, ובגלל שיהודים לא נוקמים, אז הוא פשוט עושה את זה. ומספיק שגם גוי אחד לכל 100 יעשה את זה, ואנחנו נרגיש מפוחדים ללכת ברחוב. זה היה ככה, ואנחנו חשבנו, זהו. וזה היה הצורה, ואני לא אומרת, ופרץ בוודאי לא חשב שכל היהודים, זה התיאור של העם, מפני שזה כבר היו התחלת התנועה הבונדיסטית, התנועה הסוציאליסטית, התנועה הציונית, כולם התחילו ככה, וכולם השתמשו בשפה כזו. הוא כתב בשבילם, כן? זה היה התחלת מרד בעם נגד הגישה הזאת. אתה מבין? אבל המרד הצליח מאוד חלקית. כי כן. הנה, משפט שאמרת לפני כמה דקות, ואני חושב שהוא שווה להתעכב עליו, אמרת משפט של פרץ. בכל אחד מאיתנו יש אוטו-אנטישמי. אני מתרגם את זה למונחים מודרניים. לא, יש הרבי. לא שבכל לנו שיש השבס גוי. אז לא משפט שלך, משפט... אני אגיד את זה בשם עצמי. את אומר, לא את. אני חושב שבעצם הרבי הזה, בזה שהוא כל הזמן מאשים את עצמו, הוא סוג של אוטו-אנטישמי, או במילים יותר עדינות, הוא חלק ממסורת שהולכת כנראה כבר מהגלות בבית שני, שבעצם אומרת, לא אלוהים שלנו הפסיד את המלחמה, לא אלוהים שלנו הפסיד לא לבבל ולא לרומא, כפי שהיה מקובל להסתכל על זה בעמים האחרים, שאם מלך כלשהו כובש אותך, הוא לא רק מנצח אותך, הוא גם מנצח את אלוהים שלך, ולכן עליך לקבל את אלוהים שלו כאלוהים טוב יותר או חזק יותר. ואנחנו לקחנו את זה למקום אחר, אמרנו, לא, אלוהים שלנו לא הפסיד. אנחנו חטאנו, בגלל שחטאנו גלינו מארצנו ונסתלקנו מעל אדמתנו, וכו' וכו'. והדרך לתקן את הכעס הזה שאלוהים כועס עלינו ושבגללו הוא העניש אותנו, זה על ידי להיות מנש, להיות אישיות מוסרית, ועל ידי תיקון עצמי, אנחנו נביא את הגאולה. נכון. ואם לוקחים את הדבר הזה ומוציאים אותו מפיין-טיונינג, אנחנו מגיעים לאוטו-אנטישמיות. אבל... את יכולה לתקן אותי, כי אני מדבר רק בשם עצמי. אני לא מתקנת, אבל צריכים להיזהר, מפני שצריכים לראות איזה ציוויליזציה היהודים בנו על סמך הגישה הזאת, כן? זה מה שאתה תיארת, שזה אנחנו אשמים, אנחנו אחראים
נגיד, לא אשמים, אבל אנחנו אחראים על עצמנו, ואנחנו מוכרחים להיות מנש, זה עשה מהיהודים העם החזק ביותר אולי בעולם. אז אנחנו לא יכולים להגיד סתם שזה לא היה טוב. זה היה פנטסטי, אבל מה? כל העמים בעולם הם לא כמונו. זאת הבעיה. הבעיה היא לא שאנחנו כמונו. אני חושבת שמה שהיה אז בסיני, ומה שהעם בנה על סיני, וערך החיים שלנו, היא פנטסטית. אתה רואה, ארץ פורחת, ארץ ישראל, כן? לו היא הייתה לבד שם במזרח התיכון. אז מה היה הבעיה? פנטסטי, טוב, אנחנו יהיו מלחמות קטנות בין אחד ולשני, זה מובן, אבל חוץ מזה, מה? אבל העמים האחרים הם לא כמונו, ולא רק זה, אבל הניגוד שלנו, כן? הם לא רק לא מיעוט כמונו, ולא רק אחראים על עצמם כמונו, אבל הם דווקא רוצים שאנחנו נהיה האחראים על מה שקורה להם, כן? אז מה עושים אם עכשיו במאה שלנו אנחנו רואים מה קרה דרך כל השנים האלו? מה קרה? מה הייתה התוצאה של ההבדל העצום הזה בין העם היהודי והעמים מסביב? אתה רואה? אז אנחנו חיים עכשיו עם הידע, מה שאנחנו רואים ומדברים על זה עכשיו, לא ראו את זה כמו שאנחנו רואים את זה. מה עושים עכשיו כשאנחנו רואים את הדבר? בכל זאת יש לנו בעיה. כמה זמן אתה רוצה להיות בחייל? כן? לנצח תאכל חרב. אף אחד, אני חושב, לא ישראלים וגם אמריקאים. זהו. זאת אומרת, אנחנו רואים תופעות, אני אקרא לזה של ניוון, או של אולי חוסר גאווה במי שאתה ומה שאתה, גם בישראל, גם בארצות הברית. בישראל זה יותר אצל השמאל, הייתי אומר, שבעצם הם אומרים, אולי לא מגיע לנו שתהיה לנו את ארץ ישראל, שיהיה לנו את כל הטוב הזה, אם אנחנו לא משתפים את הסודנים ואת האריתראים ואת הפלסטינים, ומאוקראינה נביא לפה עכשיו כמה מאות אלפים, וגם בארצות הברית אנחנו רואים את התהליכים האלה, כי ברגע שאתה מאוד עשיר ומאוד מצליח, אז אתה גורר המון קנאה, ואם אתה לא מסוגל להגן על מה שיש לך, אז הארביטראז' הזה יגרום לאנשים לבוא ולקחת לך. מה שאתה אמרת עכשיו זה חשוב מאוד, מפני שהייתי רוצה באמת להדגיש את זה, emphasize, כן? שיש הקשר הישר בין היהודים והאמריקאים בפוליטיקה שלהם ברגע זו. בדיוק כמו שאתה מסביר את זה. בכלל, הדמוקרטיה היא גם כן עצמאית, כן? היא גם כן רוצה לאשם את עצמה, והיא יודעת שהיא צריכה it has to deal with its own problems, כן? That is democracy. Democracy has to be self-accountable. למה דמוקרטיה תהיה בדרך כלל כזאת שלוקחת אחריות על הבעיות בניגוד למשטרים אחרים? את יכולה אולי לנסות להסביר אם יש קשר? אני חושבת שאני יכולה להסביר, מפני שהדמוקרטיה זה אומר שיש לכל אחד רשות אתה רואה שאני מפסידה את הלשון שלי קצת. אתה ואני, אנחנו הדמוקרטיה, כן? אז בינינו, אנחנו צריכים להחליט מה לעשות, איך להגן על עצמנו,
מי יעשה את זה אם לא אתה ואני? אז זאת דמוקרטיה, כן? אז בינינו אנחנו מוכרחים לעשות את זה. אז זאת הטוב של הדמוקרטיה. אנחנו לא אומרים שיש שלטון שעומד עלינו, שיש מישהו אחר, טוב. אז דמוקרטיה באמת מאוד כמו היהודים כזו, ואני חושבת שיש, הדמוקרטיה של היהדות היא עמוקה מאוד, יותר בעם אחר. זאת אומרת, נגיד עכשיו את בטח עוקבת אחרי זה בצורה אינטנסיבית, את כל המחלוקת בישראל סביב הרפורמה, הפיכה שיפוטית, עילת הסבירות, ואפשר להגיד שאם יש ימנים שאומרים, הממשלה הזאת היא לא בסדר, היא לא עושה, היא פחדנית, אז אני טוען שצריך להאשים בסך הכל את המצביעי הימין, בזה שהממשלה שלהם לא עושה דברים שהם רוצים. כי אם הם היו משוכנעים לגמרי בצדקת דרכם ומסוגלים באמת להשאיר מבט ולהגיד, כן, אנחנו רוצים להיות דמוקרטיה קצת יותר כמו האמריקאית, קצת יותר כמו ב-Federalist Papers, אז המנהיגים לא הייתה להם ברירה אלא לשתף פעולה, או שיהיה להם מאוד חבל על המקום שלהם בכנסת, כי הם היו יודעים שיפילו אותם אם הם לא יתיישרו עם הציבור. אבל אם הם כאלה חלשים הפוליטיקאים שלנו, אז צריך להאשים פשוט את עצמנו, ואני גם מאשים את עצמי בפודקאסט, שאני כנראה לא מספיק מסביר כמו שצריך את הרעיונות, ואם הייתם מספיק עושה את זה טוב, אז אולי יותר אנשים היו משתכנעים, ובעצם זה הקשר שבין הציבור לבין השלטון, שבעצם אי אפשר כבר להגיד שהשלטון הוא מישהו אחר, שבא מארץ זרה ועושה לנו בדיוק. רע. בדיוק. כן, אתה מסביר את זה באופן מצוין. אני מסכימה לגמרי. זהו. אבל זה גם קשה. כן, הדמוקרטיה היא קשה, וגם היהדות זה קשה. יש לנו בעצם אתגר מאוד גדול, כמו שאמרת באחד הרעיונות האחרים שלך, אני חושב אצל בילי קריסטול. אז אמרת שצריך לדעת להעביר את המסורת הדמוקרטית מדור לדור, ושזה לא דבר שהוא מובן מאליו, אולי בניגוד למסורות אחרות, אני לא יודע, אבל למה דמוקרטיה, או כן, דמוקרטיה, למה היא כל כך קשה להעברה מדור לדור, ולא פשוט משהו שמקבלים אותו אולי בבית, או שפשוט עובר באופן טבעי? תשמע, אנחנו כעם אף פעם לא חשבנו שזה קל להעביר את הערך החיים שלנו. השמה בשבילי זה משהו פנטסטי. אני אומרת, שמע ישראל, השם אלוהינו, אדוני אחד. ואז מתחילים, ושיננת לבניך, ודיברת בם, ותכתוב אותם, ותעשה את זה, ותעשה. מה זה? זה השמה? אתה רואה מה שזה אומר? זה כמו, יש מקדיש רק דבר אחד. אתה מוכרח ללמד בצורה כזו, ולכתוב את זה, ולשים את זה. יודעים כמה זה קשה להעביר מדור לדור. זה הדבר הכי חשוב, וזה הדבר הכי קשה. אז אם לא עושים את זה ברצון ובשכל, וגם לא רק בשכל, אבל מוכרחים לעשות את זה בכמה צורות, ולעשות את זה באופן אחר בכל דור ודור, מפני שהמצב תמיד משנה, כן? אז מוכרחים למצוא איך ללמד את הילדים שלנו. אני רואה עכשיו, למשל, מה שהנכדים שלי יודעים, אני אף פעם לא עדה, אבל הם לא יודעים מה שאני יודעת. איך ללמד את הדברים הפשוטים ביותר, שזה באמת ייכנס בלב שלהם ובמוח שלהם. זה קשה. וכאן בתקווה, איפה שאני יושבת עכשיו, אנחנו מנסים למצוא את הדרכים האלו. איזה מילים להשתמש בהם, איזה סיפורים ללמד, כן, איך לעשות את הדבר הזה. אבל באמריקה עכשיו, אני טוענת כבר הרבה זמן,
הם הפסיקו לעשות את זה בכלל. לא מלמדים אזרחות. לא מלמדים... הגויים לא מלמדים אזרחות. כן. זאת אומרת, זהו, העם לא. אני הייתי בהרווארד, זאת האוניברסיטה המקסימה, באמת. אבל לא מלמדים, תחשוב שאלה הם התלמידים המעולים ביותר, והם לא לומדים the Federalist Papers, הם לא לומדים את ההיסטוריה של העם, הם לא לומדים כמה זה טוב, למה זה טוב, מה בנו כאן באמריקה, כן? הפסיקו ללמד דברים כאלו, ובמקום זה, כמו שאתה אומר, מלמדים כמה אנחנו עשינו רע, טוב, זה ההפך של השמה שלנו ושל הידע שלנו. ונחשוב, ובאמת, הסדרים שלנו, כן? הסדר, כן? שהפסח שאני אוהבת יותר מכל חג, כן? איך אנחנו מלמדים, משתמשים בחג כזו ללמד, כן? כן. אז... האמת היא שיש הרבה מאוד דרכים ללמד. באתי להזכיר את הסדר, כי את פותחת את הספר הזה, את פרדוקס הפוליטיקה היהודית, בסיפור שלך, שבעצם ליהודים שגרים בגלות, אז יש לכם שני סדרים, כן. ושקראתם בכל שנה פעמיים. בכל כן. דור ודור קמים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. והדבר הזה אני רוצה שנתעכב עליו, אבל לפני זה, באמת, אולי יש כמה דרכים ללמד, גם דרך שהיא חווייתית, כמו בסדר, וגם דרך אינטלקטואלית, כמו בחדר הזה שאתם מלמדים קורסים אינטרנטיים וקורסים פנים בפנים בקרן תקווה, וגם פודקאסטים, וגם הרבה מאוד דרכים יש להעביר מידע. אבל אפשר להגיד אולי שצריך קודם כל גם גאווה בשביל ללמד משהו, כי אם אתה לא לגמרי גאה בזה, אז אתה לא תמצא את הכוחות הנפשיים לפנות את הזמן. ודבר נוסף הוא בעצם שאפשר להגיד, אני לפחות חושב ככה, שמדינת הרווחה היא הרסה אחד מהערכים היהודיים הכי חשובים, ואני אספר סיפור על סבא שלי, שגם לימד אותי את המושג מנץ' וגם סיפר לי על החיים שלו, וסבא שלי נולד ב-1928. ואבא שלו, שכמובן היה אני יותר ממני וממך, כי אנחנו חיים היום בחברת שפע שבחיים לא היה כזה עושר בעולם, לקח לו מלמד פרטי בשביל שילמד אותו בגיל 3, 4, 5 וכן הלאה וכן הלאה, ילמד אותו את יסודות היהדות, את עיקרי היהדות, ילמד אותו לקרוא. סבא רבא שלי שנרצח באושוויץ, אז הוא לא היה לו זמן לשבת עם הילד, או שלא היה לו כישרון, אני לא יודע. אבל הייתה לו אחריות הורית יהודית במיוחד. הוא הבין שהוא אחראי להעביר את המסורת לבן שלו, ואם הוא לא מסוגל, בין בגלל זמן, ובין בגלל כישרון, ובין בגלל חוסר ידע. יש הורים שלא יודעים. אז הוא לקח מלמד פרטי ואישי, וכשסבא שלי עלה לארץ, והיה מהמקימים של המדינה, נלחם במלחמות, ועבד בשירות המדינה, הוא לא לקח מלמד לבן שלו. והוא שלח אותו לבית ספר הממלכתי, ואמר, הבית ספר הממלכתי יעשה את העבודה הטובה במקומי. והמדינה בעצם מחליפה את האחריות הפרטית, ואני לא יודע, יכול להיות שאם המדינה הייתה מצליחה בזה, היינו יכולים לחשוב אם זה רעיון טוב או לא רעיון טוב, שלא האחריות תהיה מורגשת אצל האבא בצורה כל כך אינטנסיבית. אבל הרבה ישראלים שירדו מהארץ, לא שולחים את הילדים שלהם לבית ספר פרטי יהודי, כי זה עולה 40, 50, 70 אלף דולר לשנה, וזה מאוד יקר, גם למי שמרוויח טוב, ואולי באמת אותם ישראלים שהתחנכו על מדינת הרווחה הישראלית, שבה לא משלמים שקל על לימודים, הרסה את המסורת היהודית בת מעל 2000 שנה, שאבא אחראי על החינוך של הילד שלו, מאלף ועד תף, כולל מורה פרטי שישב איתו עשרות שעות בשבוע. וזה משהו שנאבד, אני חושב, בגלל מדינת הרווחה, אולי גם בארצות הברית זה נאבד. אני לא יודע אם במאה ה-19 הורים אמריקאים ישבו עם הילד שלהם בשביל ללמוד את ה-Federalist Papers, או את אלכסיס דה טוקוויל, או את ליברלים אחרים, או תנ"ך, או כל דבר אחר. השיחה שלנו פה
זאת השיחה שאני מוצאת, שאני שומעת עכשיו בהמון משפחות כאן בארצות הברית גם כן, מפני שכל אחד מודאג מאוד ויודע שזה לא רק בין היהודים, דרך אגב, זה בוודאי בין הקתולים ובין הנוצרים ובין כל אחד שרוצה לדעת שיהיה המשך של הציביליזציה שלו, ויודעים שזה חלש מאוד בגלל זה שאנחנו לא עשינו מה שאתה עכשיו הצגת באופן כל כך יפה. אני לא הייתי אומרת אבל שזה גאווה. הייתי אומרת שהבעיה היא אם יש חוסר ביטחון מוסרי. אני חשבתי המון על זה, והביטוי הזה, זה חשוב מאוד לי, ביטחון מוסרי. זאת אומרת, אתה מוכרח להתחיל בזה שאתה רוצה שהילד שלך ילך בדרך שלך, כן? אם אתה לא חושב שזה דרך טוב מספיק, ואם עומדים נגדך ואומרים לך כל הזמן שאתה לא בסדר, כן? שאתה גזען, שאתה מדיר, זהו. ואתה שומע את הקולות האלו מסביב כל הזמן, מכל מקום. אחרי כמה זמן אתה יכול לחשוב, נו, אולי אני לא כל כך בסדר. אתה יודע מה? אולי כאשר אני אלמד את הילדים שלי, אני אלמד להם גם שאנחנו עושים טוב וגם שאנחנו עושים רע. כאילו שאת מהאום. כן, זה בסדר. וכן, אתה רואה כמה זה קל לעבור מביטחון מוסרי, ביטחון עצמי, למשהו אחר. ולומר, כמשל עכשיו אומרים, big tent Judaism. big tent. מה זה? אוהל גדול. כן, אבל לא שמעתי על הביטוי הזה. מה זה אומר? אז נגיד הלל, בית הלל, באיזו אוניברסיטה, כן? אז בית הלל אומר, אתה יודע, אנחנו לא יכולים באמת ללמד ציונות ממש. מפני שאם בא מישהו עכשיו אלינו ואומר, אני יהודי, אבל אני לא ציוני, אני לא מאמין בארץ ישראל. אנחנו אוהל גדול, מוכרחים לקבל את הבן אדם הזה בינינו. איך נגיד ליהודי שהוא לא יכול להיות חלק מהיהדות שלנו? אז הוא יבוא והוא ייתן קורס על כאילו נגד הציונות, ואנחנו ניתן את הקורס שלנו של הציונות. זה התחיל כבר מזמן, אבל אני רואה את זה בכל יום ויום, זה ככה גודל בין אנשים שהייתי חושבת שאף פעם הם לא היו נופלים לבוץ הזה, אבל הם עושים את זה, כן? זאת אומרת, לא מלמדים ציונות מפחד שמישהו ייפגע, אבל... לא, מלמדים ציונות. מלמדים? כן, אני אומרת שכן, מלמדים ציונות, ויש דגל ישראלי, אבל אם בא למשל באים מהארץ, ובאים שוברים שתיקה, בצלם, כל מיני ארגונים שאוהבים להיות המויסר. בדיוק. אז באים, והתלמידים שם באוניברסיטה לא יודעים כמעט כלום, הם לא ישראלים, לא גרים שם, אבל הם שומעים את הדברים האלו, אז הם יכולים לומר, אני לא יודעת מה אני חושבת בעצם. יכול להיות שזה טוב, יכול להיות שזה לא טוב. וזה כבר, אתה רואה איך זה רחוק ממה שהתחלנו, כן? כן,
את אומרת, ביחס לתנועה הקונסרבטיבית ובתנועה הרפורמית, כתבת את זה בספר שלך, Free as a Jew, שהוא דרך כלל מאוד מומלץ ושווה להקשיב לו כאודיובוק או לקרוא אותו, שהייתה לך טעות פוליטית מאוד מאוד גדולה בניתוח פוליטי סביב התנועה הפמיניסטית. שאת אומרת, לא יכול להיות שרעיונות של פמיניזם רדיקלי, שבעצם אין שום הבדל בין גבר לאישה, לא ביולוגי ולא בהעדפות ולא בכישרונות ולא כמו של לארי סאמרס שעליו הגנת, דיקן הרווארד, שאמר שאולי לנשים יש פיזור IQ שהוא יותר ממורכב ופחות מפוזר, ויש פחות נשים מפגרות ופחות נשים גאונות, אז אולי זה הסיבה לפיזור הלא שווה של נשים בסטם. ואת אומרת, לא האמנתי שרעיון כל כך שלא מחובר לעובדות יתפוס, ולכן לא הרגשתי צורך להילחם או לשכנע כנגד הפמיניזם הרדיקלי. איך באמת רעיונות כל כך מוזרים, היום אנחנו כבר בדור ג' של אותם רעיונות, הרעיונות הטרנסג'נדרים, שבעצם אם מישהו משחק פעם אחת בברביות, אז פתאום צריך לכרות לו איברים ולקחת לו כדורים של סירוס. איך רעיונות כאלה תופסים? אם הם כל כך, נקרא לזה, מנותקים מהעובדות, מנותקים ממה שאנחנו מכירים. אז השאלות שלנו, אלו הם השאלות של היום. אתה יודע שהביטוי הזה, bad money drives out the good, זה באקונומיקה אומרים את זה. אבל אני מוצאת שרעיונות רעות, bad ideas drive out the good. ומפני שאנשים אוהבים, אם החיים שלך הם בסדר ויש איזה רעיון רדיקלי מאוד, פתאום אתה שומע את זה ואתה חושב, וואו, מעניין מאוד. ואתה יודע כמה העיתונאות אוהב את החדש והזה, אז כל אחד תופס את זה ופתאום אתה שומע את זה מכל מקום, וואו, הרעיון הזה. אז היום אתה חושב, זה אידיוטי. זה לא יכול להיות. מה, פתאום אתה לא תדע אם אתה איש או אישה, ואתה באמת עומד באמצע, ואתה חושב שאין עצם ביולוגי בכלל לחיים. יש אנשים שבאמת מאמינים את זה, וכאילו יש. אנשים שלא מאמינים, ויש יותר ויותר ויותר שרוצים to democratize gender. הם רוצים לעשות דמוקרטיה בכלל. אם אין שינויים, אם אין... אז זה יותר קל להגיד שכל אחד כמו כל אחד אחר. ויש לזה מטרה פוליטית גם אולי לאסוף קבוצות שאין להן בעצם משותף, ולהפנות איזשהו אצבע מאשימה כלפי החברה, אולי כמו באנטישמיות. הרי מה שמחבר בין כל ארצות ערב בליגה הערבית, את מספרת בספר שהדבר היחידי שהם דנו עליו אי פעם בישיבות הארוכות שלהם, זו מדינת ישראל. מה שמחבר בין כל הארצות הערביות האלה, שאוהבות להסתכסך אחת עם השנייה, זה בעצם השנאה לישראל. אז אולי מה שמחבר בין כל גווניה הפרוגרסיביים, הם אולי ביקורת קשה ורעילה כנגד החברה האמריקאית או כנגד המערב. וזה אולי מאחד אותם, הדברים האלה כן, זה קורה, כן, בהחלט. כן, אני אעבור עכשיו קצת לאנגלית, לנסות להסביר את זה. There's a politics of grievance. וזה התחיל כבר מזמן. כן. פוליטיקה של מרמור. מרמור, כן, בסדר. אז אני עומדת נגד דבר אחד. I'm anti this, and I meet you and you're anti something else. And this is what the intersectionality, this is the word that was used, intersectionality, is exactly that. It's a coalition of grievance groups.
So you have African American groups who have a great grievance against the legacy of slavery. You have some Hispanic groups that say, listen, we are Mexicans and we are from South America. Why are we less worthy here than North Americans and so forth? And you certainly have a strong part of that was the women's movement that part of it was just we want the vote and we want access as citizens, equal access as citizens to everything that pertains to citizenship, which is definitely the part of the feminist movement at the beginnings, which was something that everyone would want to be a part of. But then when feminism becomes a politics of grievance, men are the patriarchy, and they are trying to disadvantage us, and they want to keep us in the kitchen. And they are the ones who have been ruling over us, and we have to liberate ourselves from them. And when you get that sense of grievance, then of course the women's movement matches with all the others, and together, strangely enough, they have coalesced against the Palestinians because they don't have anything that holds them so much together. But the Palestinians are a grievance group that seems to have a flag, a uniform, a cry, and real energy. So one of the strangest things that has happened in the United States, to my mind, is that the Palestinians have emerged as the leaders of this coalition of grievance and blame, right? מה שאת בעצם אומרת זה שאולי הקואליציה הזאת של כל אותם מיעוטים, שחורים, היספנים, להט"בים, הולכת יחד עם הפלסטינים כי בעצם יש משהו במאבק הפלסטיני שהוא מאוד מושך, הוא מאוד פופולרי והוא עוזר להם להתאחד ביחד. כן, כן. ותראה, זה משהו שצריכים לחשוב על זה. זה לא הפלסטינאים עצמם שעשו את זה, אבל מאחוריהם היה הרבה כסף בהתחלה מהערבים, ואני לא יודעת מי עוד עומד מאחוריהם, אבל זאת עכשיו קבוצה גדולה, והיא התחילה גם להיכנס לפוליטיקה אמיתית. זאת אומרת, שמצביעים עכשיו בעד אנשים שקוראים לעצמם או פלסטינאים, או מסודן ומערבים שעומדים בעד זה. זאת הפעם הראשונה, אני חושבת, בפוליטיקה האמריקאית, שמצביעים בשביל אנשים שהם אנטי-שמיים ממש. זאת אומרת, הם לא אומרים אחרת, הם נגד ישראל. את כתבת במאמר שנקרא The Functions of Antisemitism, שפורסם ב-2017, שבעצם להיות נגד ישראל, וכמעט לא משנה מה הביקורת כנגד ישראל, היא אנטישמיות. אמנם אנטישמיות בצורה קצת שונה, אבל ממש אנטישמיות כשלעצמה. ודבר ראשון הייתי שמח אם תוכלי אולי להסביר, אם לא יכולה להיות לאיזושהי מדינה או לאיזשהו מישהו ביקורת כנגד ישראל, ביקורת אולי נכונה ומוצדקת, הרי שום מדינה לא מושלמת, אני לא מושלם ואולי גם עוד אנשים שאני מכיר, ואפשר לבקר אותם על המגרעות שלהם. אולי מזה רק נצמח. למה לנו לא לקבל ביקורת ולחבק אותה? כן, זאת שאלה ששואלים כל הזמן. הלוואי שזאת הייתה ביקורת. קוראים לזה ביקורת, אבל נחשוב לרגע, ישראל היא המדינה היחידית שלא קיבלו אותה בהתחלה כאשר היא הייתה חלק מהאום. מה זאת אומרת? כלומר שהיא הייתה חלק מהאום, אבל רוצים עדיין בהשמדתה בצורה גלויה ומפורשת. כן, ולא זרקו את השונאים מהאום. אני לא מבינה את זה עד היום. זאת אומרת, כתוב
ב-Charter of the United Nations כתוב שיש זכות הגדרה עצמית. לכל עם גדול וקטן. אז זאת אומרת, זה כאילו החוק של הארגון. בא חלק מהארגון ואומר, אני לא מקבל את החוק הזה. אני לא מקבל שיש ארץ ישראל. לא משלים עם זה. ולא זורקים אותם מהארגון. זה ממשיך. אז ישראל היא כאילו לומר, contingent. אתה מבין? כאילו יש שאלה. אם היא תהיה ארץ, האם אנחנו נקבל את הארץ הזה או לא נקבל אותה. כלומר, ישראל היא נשארת אפילו אחרי שהיא הוקמה, אפילו 75 שנים אחרי שהיא הוקמה, כמוקד ויכוח, מוקד דיון. היא לא עובדה בשטח, אלא היא שנויה במחלוקת. תודה. סליחה שאין לי השפה, אבל זה בדיוק מה שאני רוצה להסביר, כן, בדיוק. אבל זה לא מקובל. אין לבן אדם, אין לו, הוא לא יכול לומר שיש שאלה בזו, אין שאלה. ואף יהודי, אף בן אדם בעולם, הוא מוכרח להתנגד לעצם השאלה, אם יש אפשרות אפילו לקבל ישראל. מה זה? אם יש אפשרות לקבל את, אני לא יודעת, סין, אמריקה, מה? אז זה לא, כאשר באים ואומרים, הלא, אני יכולה, I can criticize any country in the world, why shan't I It's not criticism. אתה מבין? It's blame. הם לא אומרים, אנחנו חושבים שישראל צריך להיות זה וזה. הם באים ואומרים שישראל היא אחראי על מצב הפלסטינאים. וזה לגמרי לא מקובל. That is not criticism. That is blame. אז אני לא מקבלת שיש, אתה רואה... אולי באמת נעזר במומחיות שלך, שהיא בתחום הספרות, אמנם ספרות היידיש, אבל גם בגלל שהיית הסטודנטית היחידה בקולומביה לספרות יידיש, אז היית צריכה גם ללמוד ספרות אנגלית וספרות בכלל השפות, גם את דוברת גרמנית. ובוא נפנה לפרנץ קפקא. פרנץ קפקא כתב ספר נפלא שנקרא המשפט, שבו סיטיזן קיי מתעורר בבוקר, ואומרים לו, אתה הנאשם. ובסוף, אנחנו נהרוס להם את הספר, אבל בסוף הספר הוא באמת מוצא להורג כמו כלב. ואפשר להגיד שלאורך כל הספר הזה, לא אומרים לו במה הוא נאשם, אבל הוא מוגדר כנאשם, כמישהו שהוא מוטלת עליו האשמה, blame. ואפשר לומר שאם אנחנו בכלל נכנסים לוויכוח הזה בתפקיד של מי שמאשימים אותו, ולא בתפקיד של מישהו שבא ודורש, קודם כל מהמבקרים, סליחה, קדאפי, איך אתה יכול להיות ראש מועצת זכויות האדם של האום, ולבקר אותנו כשאתה רחוק מבכלל להיות מועמד למדינה לגיטימית באום, בתור רוצח המונים בכלל, כל הדיון הזה נגמר ברגע שאתה מדבר רגע אחד על אותן מדינות ערב שהסטנדרטים של זכויות האדם אצלם כל כך נמוכות. אבל אם נחזור רגע לתחילת השיחה שלנו, אז אפשר להגיד אולי שהרבה ישראלים או הרבה יהודים רוצים להגיד שיש להם דרך אולי לפתור את הבעיה האנטישמית, כי הם רוצים איזושהי שליטה. את אומרת איזושהי דעה שהיא מאוד ייחודית בנוף, ואני חושב שגם היא מאוד נכונה, שהתשובה היא לא לעשות הסברה טוב יותר, או לעשות כמו פרייגר 5 minutes videos, או כמו אלן דרשוויץ, ישראל כתב הגנה, הוא כתב ספר שגם תורגם לעברית, שמסביר מבחינה משפטית מדוע ישראל עושה דברים לא רק לגיטימיים, אלא גם מתנהגת מעל הסטנדרטים הנהוגים בעולם. ואת אומרת, בממש משפט פשוט, שלא צריך לבצע הסברה, ולא צריך להגיד כמה ישראל בסדר וכמה ישראל טובה, כי זה לא עוזר, או בגלל סיבה אחרת. למה לא צריך הסברה, או למה הסברה פוגעת בנו? אז
תודה שאתה נתן לי את האפשרות לענות לזה. אני לא אומרת שלא צריכים לעשות את הדברים האלו. ודאי צריכים להסביר, מפני שיש אנשים שבאמת לא יודעים, ומוכרחים להסביר עוד פעם, וכמו שאנחנו דיברנו קודם, צריכים למצוא דרך איך להסביר לכל אחד כמו שצריך, זאת אומרת לילדים קטנים הסברה אחת, לאנשים אחרים הסברה אחרת, מוכרחים לעשות את העבודה הקשה הזאת, אבל זה לא זה. אבל אם בן אדם בא והוא רוצה ממך והוא בא לאשם, והוא אומר, למה עשית, למה ישראל עושה את זה, למה זה עושה, לזה אתה לא עונה. זאת אומרת, אם יש אפשרות להסביר מההתחלה, למי שבאמת לא יודע, כן, ורוצה לדעת, אז בבקשה ובוודאי מוכרחים, אבל בוויכוח או נגד השם, אתה כמו בקפקא, הבעיה היא, אתה אף פעם לא תיתן לעצמך לעמוד במקום של הנאשם. נאשם. אף פעם לא. אתה לא הנאשם. אתה הוא האשם. You're the prosecutor. אתה מוכרח לדעת, ואם יש שאלה ששאלים ממך, אתה מוכרח לדעת איך להפוך את השאלה. לא. אני לא עונה לשאלה הזאת. אני רוצה לדעת מה אתה עושה, כמו שאתה אמרת. אני אענה לשאלה של האשמה שלי לבן אדם שאין לו כלום ציוויליזציה, שהוא עושה דברים מה זה? אני לא, אתה מבין אותי. הבעיה של קפקא, הוא חשב גם על האשמה הגדולה, כמו ביום כיפור, שאנחנו עומדים נגד אשמה של השם, אני לא יודעת, זה יכול להיות, אבל בצורה פוליטית, זה הספר הכי חשוב שאני מכירה, מפני שזה בעצם הדבר. אם בדף אחד אתה מקבל על עצמך שאתה הוא המאשם, goodbye. תגיד שלום, תגיד סוף החיים שלך. כי בדף האחרון אתה יהרגו אותך ככלב, כמו כלב. אנחנו יודעים את זה כעם. אז זהו, כן, שאתה לא המאשם. אז אם אתה לא מקבל את זה שאתה נאשם, או אפשר, תראה, דברים פה ממש מתחברים, כי יהודים לא נוקמים. ולכן אנחנו טרף קל. אבל אנחנו לא רק לא נוקמים באופן צבאי, קהילות יהודיות לא נקמו לאורך הגלות הארוכה באותו גוי של שבת של פרץ, אלא גם לא, אנחנו גם לא אוהבים להסתכסך, אנחנו רוצים שיאהבו אותנו. גם יהודים, אני חושב, ישראלים רוצים שיאהבו אותנו, אנחנו... למה לא? נכון, למה לא? אבל אם אתה תמיד רק רוצה שיאהבו אותך, וזה המטרה מספר אחת שלך, אתה גם עתיד אולי במצב של שנאה כל כך רעילה, לאבד את החיים שלך, או את הקיום הלאומי, ואולי להגיע להרפתקאות כאלה כמו אוסלו. את כותבת בסוף הספר משפט שלא רק סימנתי עם דגלון, ככה, אלא גם היה חשוב לי לסמן אותו עם עת, והוא אחד המשפטים הכי חזקים שקראתי בספר, ואת אומרת שבכל תולדות העמים, רגע, אני אנסה לראות, אני מוצא אותו, יש לי פשוט כל כך הרבה סימונים בספר הזה, למי שרואה אותנו בווידאו, אתם יכולים לראות את זה, שאני אגיד את זה מהראש, ואז אולי אני אמצא את זה לאחר מכן, את אומרת שמעולם בשום מקום בתולדות העמים, שום עם לא חימש את האויבים שלו, כמו שאנחנו חימשנו את הפלסטינים, וציפה שהדבר יביא לו שלום, ושסוכן כל כך לא מוסרי כמו ערפאת, שבעצם אין לו שום בעיה להפר הבטחות ולרצוח חפים מפשע, וכל מיני דברים מכוערים כאלה, הוא ודאי לא יעמוד בהסכמים, שזה בסך הכל נייר, אם הוא מוכן לרצוח אנשים חפים מפשע. זאת אומרת, מישהו שהוא לא מוסרי בחיים האישיים שלו,
הוא גם עתיד להיות לא מוסרי ביחסים הבינלאומיים שלו. ואולי אם אנחנו נהיה קצת יותר מוכנים בעצם להתקיף ולהאשים, או לבקר את אלה שבעצם רוצים בחיסולנו, אולי יהיה לנו יותר טוב, כי יש לנו מסורת פוליטית לא כל כך מוצלחת אם יש לך מדינה עצמאית. אולי בגלות זאת הייתה אסטרטגיה דומיננטית, כמו בתורת המשחקים, שיש אסטרטגיה טובה, אבל המצב השתנה. יש לנו מדינה, אנחנו חייבים להתקיף חזרה. אני הייתי אומרת, כן. זאת הייתה... כן, הנה המשפט בתרגום הנהדר של צור ארליך, שגם לא מגיע באמת שפו על התרגום. מתוך תשישות וייאוש עמדה ישראל לעשות מה ששום עם בדברי הימים לא עשה מעולם, לחמש את אויביה ולהאמין שהדבר יקנה לה ביטחון. במסגרת הסכמי אוסלו נמסרו סמכויות המלחמה בטרור בשטחים שקיבלה הרשות הפלסטינית מצה"ל, משמר הגבול והשב"כ למנגנוני הביטחון הפלסטינים. רבין אמר בימים ההם בראיון לערוץ הראשון כי המשטרה הפלסטינית תילחם בחמאס בלי בצלם, בלי בגץ ובלי אמהות נגד שתיקה. וכאן מגיע החיבור לספרות היידיש, שבעצם אני לא חושב שמישהו אחר בעולם יכל לכתוב את המשפט הזה, ושכח שגוף הפועל בלי בקרה מוסרית לא יאסס להפר גם את ההסכמים שהוא חתום עליהם. אז זה המשפט. כן, תודה. כן, אז זהו. אז אנחנו יודעים מה הפתרון. זאת אומרת, אני חושבת שאנחנו מבינים איך צריכים לחיות. אבל בכל זאת, אם יכולים לדעת ואין היכולת, כן, אז יש שני דברים. ראשית כל צריכים לדעת מה זה הטוב, מה מוכרחים לעשות, והשנית מוכרחים לדעת אם יכולים לחיות ככה. אז אנחנו חיים בשני שלבים. מצד אחד אנחנו באמת רוצים להאמין ביושר, כן, שיש דבר כזה בעולם, שאנחנו צריכים לדרוש יושר, שיש רע וטוב, ואנחנו צריכים להיות בין הטובים, ולהיות מסודרים, והכל, ולהאמין באהבה, ובין מה שיכול, אנחנו צריכים להאמין שיש אפשרות של שלום, מפני שאתה רואה, אני אף פעם לא ידעתי שיבוא מישהו שיעמוד מראש סעודי ערביה, שהוא ירצה באמת שיקבלו אותו במערב, ושהוא ידע, אני חושבת שהוא יודע, שהדרך להיות מקובל זה לקבל ישראל. אני חושבת שהם מבינים את זה, כן? ששניהם ביחד. זה משהו חדש בעולם הערבי. אז אנחנו צריכים תמיד תקווה ולהאמין שיש תקווה, אבל מצד שני, מוכרחים להיות תמיד, אנחנו מוכרחים לראות את הרע, ולצערנו, אני חושבת שזה התפקיד שלנו, אחרי החורבן, התפקיד הראשי שלנו, שאנחנו מוכרחים לעמוד נגד הרע, ולומר מה זה רע. ואנחנו לא רוצים את התפקיד הזה. לא היה לנו התפקיד הזה מעולם, ואנחנו לא רוצים לקבל אותו עכשיו. מה זה, שאני אעמוד שמה על הגבול, ואני אמר, זה הרע, ואנחנו נשמור עליהם, אני רוצה לבוא לאמריקה, כמו נתניהו עשה את זה, ולעמוד שם ולומר לכל העם, אתם מוכרחים להיות נגד איראן. זה התפקיד שלי כיהודי בעולם? נו, כן. יהודי מדינה, זה התפקיד שלו כנראה. כן. יש הבדל. אז אפשר להגיד אולי, אם אני ככה רוצה לסכם את המפגש הזה שלנו, שהאנטישמיות פוגעת בנו כמובן, זה obvious, אבל היא גם פוגעת באותם אלה שהם אנטישמים, כי הם לא מתעסקים בבעיות של עצמם. אם אנחנו לא אומרים על מה שרע, או משטרים רעים, או משטרים רצחניים שהם רעים, אנחנו פוגעים
גם בנו בזה שאנחנו בעצם סופגים מהם ביקורת ארסית, ביקורת השמדתית כזאת רעילה, וגם בגלל שאנחנו משקרים, פשוט, כי אם אנחנו אומרים לא, כל המדינות שוות וכולם אותו דבר בעצם, ולמערב אין שום יתרון, ולנו אין שום יתרון על משטרים אחרים, אז אנחנו נפגעים מזה גיאו-אסטרטגית, אבל אנחנו גם, האופי המוסרי שלנו נפגע כי אנחנו משקרים, אנחנו פשוט לא אומרים אמת. ולפעמים בדיפלומטיה יש צורך לא לומר אמת, אבל פה זו דיפלומטיה חיובית לטובתנו. זאת אומרת, אם אנחנו בסך הכל נגיד שאותם מנהיגים שהם דיקטטורים מטורפים, הם אנשים רצחניים, ואנחנו מצטערים שהמלכנו את ערפאת על הרבה מאוד פלסטינים תמימים שהגיע להם חיים טובים, אז אנחנו עושים עוול מוסרי בזה שאנחנו בעצם פוגעים אולי בעמדה הדיפלומטית של מדינת ישראל, ולא יכולים להילחם את המלחמה בצורה טובה. את המלחמה כמובן של בזירה הבינלאומית, של הוכחת צדקת דרכנו, ובעצם גיבוש כוח וקואליציות. ופה באמת, מה שאמרת עכשיו לפני כמה דקות על תקווה, אני חושב שהוא גם מתחבר לעוד הרבה דברים שדיברנו עליהם. כי את אמרת שאולי אנחנו רוצים איזושהי תקווה שאפשר לחיות בשלום. ואת מזכירה בספר, בפרדוקס הפוליטיקה היהודית, את ז'בוטינסקי, שדיבר על איך ייאוש מוביל לתקווה. בקיר הברזל. כי קיר הברזל בנוי על זה, שאם אנחנו נהיה מספיק חזקים, ונתחיל להקשיב לקיסינג'ר, במקום להקשיב לכל מיני מוסרניים יהודים כאלה, שרק אכפת להם מזה שיאהבו אותם, ונסתכל על ריאל פוליטיק, אז אנחנו נגרום בעוצמה שלנו, לא בעוצמה של לכבוש את דמשק, בעוצמה הפנימית שלנו, של חברה משגשגת, לאויבים שלנו להתייאש, והייאוש הזה יצליח להביא יום אחד בתקווה, לתקווה אצלנו שבאמת יהיה שלום, כי באמת אויב מיואש עושה שלום, אויב עם תקווה מנסה להמשיך להשמיד אותך, אבל ממש לפני סיום הייתי שמח לשאול שאלה אחת מתוך עולם הספרות היידיש, אז הזכרנו את פרץ בשבס גוי, אני מאמין שזה גם תורגם לעברית, נכון? כן, כן. אז, וברעיון הקודם הזכרנו את סוסתי ודניאל דורונדה, שדניאל דורונדה, ממש כאן בחדר הזה, את העברת קורס מקסים על הסופרת, על אליוט, שבעצם כתבה מין רומן מקדים למדינת היהודים ועל פנוילנד של הרצל. לפני זה. לפניו, ומסתבר שהוא לא הכיר אותו. נכון, הוא לא הכיר. הוא לא הכיר. אבל איזה עוד המלצות ספרות הייתי יכולה לתת אולי, שכדאי לכל אדם בישראל להכיר, מתוך ספרות היידיש, דברים שיכולים להעלות נקודות. ונתנו גם את הספר שלך, Free as a Jew, פרדוקס הפוליטיקה היהודית, no joke, עוד לא קראתי, אבל שמעתי שהוא גם טוב, על הומור יהודי. טוב, אני לא יודעת, אני עכשיו קוראת מאיה ארד. מאיה ארד? למה לא? כן. אני לא מכיר. אבל היא כתבה ספר חשוב. אני לא קראתי את הספר החדש שלה, אבל קראתי משהו שהיא כתבה על מורה לעברית בארצות הברית. ספר נהדר, ובאמת נוגע בכל הדברים שאנחנו דיברנו עליהם. אז אולי זה מקום טוב להתחיל. יופי, אז דבר ראשון הייתי שמח ממש להודות לך על זה שהסכמת להיפגש ולדבר בעברית שהיא לא שפת האם שלך, אבל אני חושב שיש לך הרבה מאוד רעיונות באנגלית ושווה לגגל בתוכנת הפודקאסטים המומלצת שאתם אוהבים ולהקשיב להם, כי באמת אני חושב שפרסת את המשנה שלך מספר פעמים בצורה שאותי מאוד שכנעה, וכמובן את הספר פרדוקס הפוליטיקה היהודית, אני חושב שהוא הספר הקצר הכי טוב שאני מכיר מספרי העיון שנכתבו נגיד ב-50 שנים האחרונות, כי באמת הוא מתמצת, ומפרופסורית הייתי מצפה שתכתבי בעריכות, וכמו התלמיד שלך, עשאל אבלמן, שהוא כתב בעריכות, והוא כתב מעולה, אבל פר עמוד זה פשוט ספר שמלמד כל כך הרבה דברים על ההיסטוריה היהודית ועל האנטישמיות, ואני חושב שהוא פשוט חובת קריאה לכל אחד. תודה רבה. תודה רבה. אני מודה לך. תודה. בסדר, תודה. פרופסור רות וייס.